יו. טוב, אני צריך ללמוד. בסדר גמור. נזכיר אצל הרב שלי. איזרש. משחור אף ביס המקדוש, לחור בירושלים, אלא על סינס חינו. וולד. שנאמר, ולחור בירושלים, אלא על אובוין לשוין אורו. הלו? שלום רב גרשן, רסרת, מה נשמע? איפה, מה קרה? בבניין שלך? אז מה תפסו שם? וואה. רגע, אני לא רוצה סתם לא שנור, יש לי שם... הם רצו להתקבל לסמינר שלנו שם, ומה אתה מספר? לא אצלם, השכן שלהם. ומה היה שם? וואי. מה היית צריך? סתם לא שנור. בסור אסטריבס. מה שמעת מהרב אוזנר? בנוגע לתשעת היומים, כן. אפשר להתקלח? כל פעם שמרגישים שיש ריח? ולהחליף לבנים? בתשעת היומים? זה חידוש נפלא. אבל הרגושה, שפעם הוא היה בשיבה, הוא לא רצה להיכנס לנחם, כי הוא הרגיש שהאבלים לא התקלחו והיה ריח. זה הרב אוזנר. אוי, טוב. לא יודע, אני אגיד לך באמת, ההרגש שלי, התחושה הזאת שלא מתקלחים, וזה מורגש באוויר, זה נתן אבלס. הרב אוזנר זה פויסק הדור. זה מצד הפסק, לא מצד ההרגש. אני חושב שההרגש זה יותר ככה. לא. נערי ופשטי. כל טוב. אם יש מילה ביתי שבו ושנתחמו אותו לבעלי הבריס, והמועיל ועשני מנחה גדוילה, ואז מתלבתי לה לקוס ולך, אבל סודו לא יעשו. הלו? שולם, כן. מה שלומכם? בטח, הבת שלכם למדת בסמינר שלנו, היא כבר בכיתה י' נו, זו מסך יידיש נחס. מה קרה שם? האח המבוגר? מה קרה עם האח שלה? האח הגדול? מה קרה עם האח הגדול שלה? הבת הזאת מספרת מה קרה... התוכנית באינטרנט, האח הגדול. אוי. נו. רגע, אתה מדבר על הבת של רבי... הבת של רשמכל? מאגוד הסקשרס בארץ ישראל? אני אכנס לרבי עם זה. אני אדבר על זה עם הרבי, בעזר השם. בסור אסטויבס. אם אני אכנס לרבי עם כל דבר, הרבי יקבל התקפת לב, אני חייב לקחת לבד את תפקיד של הרבי ולטפל לבד בדברים. בואי נגיע מסייעתא דשמיא להיות במקום הרבי, כמו שעשיתי תמיד, ברוב המקרים, שהרבי יוכל להאריך ימים על ממלכתו. אני יכול להתחיל עם... איך אני יכול להעיר הבן שלי עובד אצלם בוועד הקשרס. אני מהבנים, בס ישרואלי, תחזור בתשובה, כנראה פעם אחת פעמית. בס ישרואל כשיר. משחור הביס המקדוש תיתוך החומיני שבכל שמחה יהיה בו זכר לחורבן. שנאמר, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. רגע. הלו? גברת מוזרסון. Aber gewollt sagen, wenn du Neusse für eine Gittel, was haben gewollt reinkommen in unseren Mäuse, seht, nicht entfernt die Telefone bis dann nahe man nicht zachon. Ich bin sicher, bis ja die Schmeier, sie treffen andere Mäuse. Dacht sag mir, als die Bobbe ist das ich meine so. Sie du nicht Mäuse. Als sie klingt, seht im Nummer, entwert nicht. Wo sind wir mit kann sie nicht scheppen. Pushet, entwert nicht kein Telefon in dem Spruch. בעזר השם. בסור אסטויבס. וכן תיקנו שוער לעשות סולחן לאורחים, אפילו סעודה סמיץ ולא ייתן כל התבשיל אינו ראויים לסעודה. וכן גוזרו לא לשמוע שום כלי שיר, אפילו שיר בפה.
מה איתו טלפונים? הלו? איזה פוסיק? וניבו בניכם ובניסיכם? איפה זה כתוב? מפורשר גוגל, מפורשר ישעיה י"ג. יו. ידע השם, נזכיר אותו אצל הרבי שלי, הוא כבר שאל למה אתם לא נכנסים כבר לאחרונה. אתם בצפת. נו, בעזר השם, שיהי שוב טוב. כל טוב. אישו מלכו מלקרואים, מחוילס שלא יבדי כרחובים. אם תשמע כהלו ושמחים, תצטער על חום ירושלים. זה מוישה בליצי. אלו לשמח חוסן וקר למותר, בין בשיר בפה, בין בכלים. ירושלים ניש. וגם שום אין לשמח ביוסר. טלפונים, ציידר, בואי כן תחשתן לכנל בבור. הלו? שולם? אם אני מכיר את מי? את רוחלה ארשלר מהסמינר? ארשלר? ארוש. היה פעם... כן. אז מה קורה איתם? את האחות אני לא יכולתי לקבל. אנחנו פשוט מלאים כבר, ממש מצטערים. איזה דוד? מה קרה לדוד שלהם? סורס טויבת. $17 מיליון זכה. הדוד של רוחלה. ברוך השם. אני חושב שצריך פשוט לשתות לחיים. צריך שהשפע יגיע לאנשים יהודים כשרים, שהם יגיעי כפיים. ממיש, שכוח על הגות הפסורה. בעזר השם, אזכיר אצל הרבי שלי, כל טוב. $17 מיליון, חוגרת. רוצים לעשות אותו חבר כנסת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעה וקנה בדבורי. לחיים. שולם? משפחת ארשלר? כן. אפשר לדבר עם האבא? שלום עליכם, מדבר רב אביש, הגבי של הרבה. רציתי להגיד לכם שאני עבדתי מאוד מאוד קשה, הרבה זמן, יוגעתם מוצאס הדמין, הבת שלכם מתקבלת לסמינר, יכולה לבוא בשמחה רבה. ברוך השם בעזר השם. כן. אם תראה את אחיך שהגיע מארצות הברית היום, תגיד לו שהרבי רוצה לראות אותו היום. בעזר השם. כל טוב, סורס טויבס. חיים. $17 מיליון? מייסר? מייסר כמו $17 מיליון? $17 מיליון זה... מיליון זה... $7 מיליון שקל? אוי דו להשם כתב כלוי לו.